אנחנו רוצים לשוחח עם ראש עיריית ראשון, רמת השרון, איציק רוחברגר, ערב טוב לך. <ערב <ערב טוב. אני, אני חייבת להגיד שאני מתקשה להבין את המהלך הזה, לפחות מבחינה פוליטית. שר הפנים מחליט החלטה שהיא למעשה לטובתי התושב, אתם בתגובה מחליטים החלטה שהיא לחלוטין לרעתי, בתור מי שרוצים לאייש את הכיסא גם בקדנציה הבאה, אני לא מבינה את זה. אז אני רוצה להסביר, מדובר בהצעת חוק שבה סקטורים מסוימים יקבלו הנחה בארנונה, זה בסדר גמור, אבל אה, חלק גדול מהרשויות המקומיות בקושי יכול לנהל את עניינם בגלל קשיים תקציביים. אומרים הרשויות המקומיות, ובצדק, אדוני, עם כל הכבוד לך, אתה רוצה לעשות את ההנחה, אנחנו בעד, רק תן לי את מקורות המימון, כי אתה לא יכול לעשות את זה ולהשית את זה על גבם של הרשויות, אבל המאבק הוא לא רק על זה. המאבק הוא גם על כך שאנחנו דורשים לבטל את המע"מ על המים ולהוריד את מחירי המים. זאת שערורייה שאין דוגמתה במדינת ישראל שתושבים, אזרחים, צריכים לשלם מחיר כל כך גבוה. אבל אני אתן לך דוגמה, בואו ניקח את זה לעולם העסקים. לא, לא הפוליטיקה, לא התושבים. יבוא אה, בעלים של חברת הייטק, יגיד למנכ״ל שלו, אני רוצה להוזיל עכשיו את העלות של הרכב ל לעובדים שלי, את הגילום של הרכב, המנכ״ל שאמון על התקציב, בתגובה יבטל את הסבסוד לארוחת הצהריים לעובדים. ממש לא אותו דבר, ואני אסביר לך גם למה. לפני שהקימו את התאגידים לפני שנתיים, עם הצעה שאמרו, אנחנו נקים תאגידים כדי לייעל את המערכת ולצמצם עלויות ו... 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 <coughs> <coughs> לא היה מע"מ. המציאו את ההמצאה הזאת שנקראת מע"מ, שמכניסה מיליארד שקל בשנה לקופת האוצר. למה צריך את זה? עם כל הכבוד. אבל אני שואלת אותך על הדרך. כי למעשה, אתם, אתם המנהלים של העיר שלי, נכון? אני בחרתי בכם לנהל אותי. אוקיי. לנהל אותי טוב, אם אפשר. אוקיי. במקום להשתדל אצל ראש הממשלה, יש לכם קו לראש הממשלה. לעשות לובי. ל לעשות את כל הדברים לפני שאתם פוצחים בשביתה כללית שפוגעת בי. דס, שביתה זה לא המטרה. שביתה גם מקשה עלינו ופוגעת גם בנו. אני רוצה לומר לך שאני למשל, ברמת השרון, אני מתייעל בעירייה שלי ואני מסודר והתקציב אצלי מאוזן ושמונה שנים אני לא מעלה ארנונה לתושבים ואצלי הכל בסדר ולמרות הכל אני נמצא בתוך התהליך הזה. דיברנו עם ראש הממשלה לפני שנה. עם ראש הממשלה דיברנו. דיברנו איתו על הנושא של הורדת מחירי המים וביטול המע"מ. הוא אמר תנו לי 45 יום. נתנו לו 45 יום. במשך שנה ראש הממשלה לא הועיל לקרוא לצוותים כדי לשבת ולקדם את התהליך. זה לא שחיכינו שנה, אנחנו כל הזמן מדברים על זה. עכשיו, אתה לא יכול, יש, יש רגעים שאתה מגיע לאיזשהו קו. אז נכון שראש הממשלה אה, אה, ביקש מאיתנו אתמול, אנא תנו לי 45 יום. מה זה הסיפור הזה? כל פעם אתה נותן 45 יום? אבל לכם, אני רוצה לסמוך עליכם שבחרתי בכם, יש לכם את הכלים להתמודד מול ראש הממשלה הרבה יותר מאשר לי. אתם יכולים לאיים שתפרשו מעשיות, אתם יכולים לאיים בכוח הפוליטי שלכם. אתה לא חושב באמת עם יד על הלב איציק שהאצבע קצת קלה על ההדק בשביתות? ממש ממש אני לא חושב אני חושב שאנחנו מתייסרים והתייסרנו לפני שהחלטנו לצאת לשביתה כי זה לא פשוט כי אתה מקשה על התושבים אתה מקשה גם על עצמך ואנחנו נמצאים גם לפני בחירות זה לא פשוט הדבר הזה אני יכול לומר לך דבר אחד שלפי ההצעה שלך או לפי גישתך למשל אז יש אה, אה, ראשי רשויות דווקא מסיעת הליכוד שקוראים למשל תנו לראש הממשלה צ'אנס ותדברו איתו ואם לא, אנחנו לא נשבות. בדיוק בצד ההפוך. כן, אבל זה גם האינטרס שלהם. זה גם לא, זה הצד האחר נכון, של אותו נכון, המטבע נכון, בינינו. נכון, אבל אני יכול לומר לך שבאמת אנחנו עם כל האחריות השביתה היא לא מטרה, השביתה הוא אמצעי לקדם תהליך ואנחנו ניסינו ואנחנו דיברנו ואנחנו מדברים וזה לא עוזר. איציק היום היית כל היום בדיונים ובדיבורים ונפגשתם עם ראש הממשלה, ראשי הרשויות מסתמן, את, uh, מסתמן פתרון? מסתיים את סיום הספיטה? את לשחיתה? האמת? לא נראה לי. אני אגיד לך גם למה. כי ממש בדקות האלה כשאנחנו מדברים ישנה פגישה אצל שר הפנים בנושא של אה, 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 ביטול אה, או מתן פטורים לעניין של המיסים ואני יכול לומר לך שהנושא למשל של uh, ביטול uh, המע"מ על הארנונה הוא לא, הוא, לא, הוא לא על סדר היום, זה לא בסמכות, לא בסמכות. שורת זה שורת עד אחתונה אתה לא רואה את הסוף. אני לא רואה את הסוף. איציק רוכברגר, like, תודה שבאת. בבקשה.